אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. עד מתי רשעים אדוני? עד מתי רשעים יעלוזו? יביעו, ידברו עתק, יתאמרו כל פועלי אבן. עמך אדוני ידקעו ונחלתך יענו. אלמנה וגר יהרוגו ויתומים ירצחו. ויאמרו לא יראה יה ולא יבין אלוהי יעקב. גם השנה אנחנו לא יכולים לצעוד בגופנו על המסילה הארורה שבין אושוויץ לבירקנאו. אבל אנחנו לא פטורים מהחובה והשליחות לזכור ולהזכיר את זוועות השואה. בעוד מספרם של שורדי השואה העיקרים הולך ומצטמצם, המשימה שלפתחנו קשה וחשובה שבעתיים. עד שישוב דגלנו להתנופף בין גדרות התיל וצעדיהם של עשרות אלפי צעירים ירעידו את האדמה הרוויה בדם בני עמנו, אנחנו מצווים להשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותנו. נמשיך לצעוד, נמשיך לזכור. אנחנו לא יכולים לצעוד באושוויץ בירקנאו השנה, אבל אנחנו נצעד במצעד וירטואלי שיעביר את המסר של מצעד החיים לכל העולם. This year, the International March of the Living proudly dedicates the 2021 virtual march in honor of the very amazing global medical community, as together we proclaim, never means never. כמה שזה חשוב לזכור, כמה שזה חשוב להילחם בשכחה, בהשכחה, בניסיון למחוק, במלחמה שמתמשכת נגדנו. כמה שאני אשתדל לעשות את כל מה שאני עוד יכול, להמשיך במאבק בכל מה שחשוב, על מנת שמעולם, אבל מעולם, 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 הטרגדיה הזו, האסון הזה, לא ישכח. שואה בשבילי זו עוצמה ענקית של אסון ענק שקרה לעם ישראל, אבל התקומה שהייתה ממנו היא עצומה. אני אברהם דובדבני, יושב ראש דירקטוריון הקרן הקיימת לישראל, צועד במצעד החיים 2021 לזכרם של 6 מיליוני היהודים שנרצחו באכזריות בשואה. יהי זכרם ברוך. For me, the Holocaust, it's my mother. She always told us, I'm Holocaust graduate. I did not survive the Holocaust. I'm a graduate of the Holocaust, and what it taught me is that I need to be successful, to put all this vibe and energy
that the German tried to take from me to put it in the future. March of the Living is about our history. It's for those who march, Jewish and non-Jewish. And I think it's very important for us that there is a tradition. We give the story of the Holocaust, that soon there are going to be no one that really experienced the Holocaust to tell the story. For those who walk there, it's an experience they'll never forget. But what you go through, it's a journey. I'm here for my mother to say, never means never. I marched for the memory of all physicians and nurses who worked there and saved other people. אני פרופסור ציון חגי, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל, צועד היום בשם כל רופאה ורופא בישראל לזכר הנספים בשואה. החיים שלי נסבו סביב השואה. מגיל שנתיים, זה היה לי ברור שאו שאני רופאה, או שאני מתה. וזה הכל בגלל השואה. ההורים שלי הם באמת ניצולי שואה קשים מאוד. אבא שלי, הוא היה רופא כבר בזמן השואה, הוא היה נשוי עם אישה וילד, והם חיפשו מסתור, כי הגרמנים הגיעו וככה הרגו את כולם. ובזמן שאבא שלי הלך וחיפש את המסתור, אז אשתו, שגם הייתה רופאה, היא הזריקה מורפיום כנראה לילד ולש, בן השש, שפשוט הגרמנים הגיעו. ואבא שלי חזר וראה שהם מתים ולא רצה להמשיך לחיות, ולקח את שארית המורפיום שהיה שם. שמו את כולם בערימת המתים, והפרטיזנים הרוסים שמאוד היו צריכים רופא, חיפשו ואמרו, כן, ראינו אותו בערימת המתים, והוא קצת ככה לא לגמרי מת. בוא נוציא אותו, הוציאו אותו מערימת המתים, והחיו אותו, וככה אבא שלי היה הרופא של הפרטיזנים הרוסים, וככה הוא נשאר בחיים. אמא שלי, אמא שלה הייתה רופאה, והאמא, סבתא שהייתה רופאה, לימדה את אמא שלי, איך לתפור, איך לעשות את כל הדברים בשביל שהיא תישאר בחיים בתור, כאילו רופאה. אמא שלי נשארה בחיים בגלל זה, אבל בזכות הרפואה, אז לא ראיתי אפשרות אחרת אלא להיות רופאה. אני חושבת שהעברתי את זה הלאה, כי אצלנו כולם רופאים. מבחינתי, ליצות כאן היום, זה נורא משמעותי לי. זכר לאחים המתים שלי, זכר לכל כל המשפחה שלי ובכלל לכל היהודים. היום, איפה שאני נמצאת, באמת, עם הרבה מהלכים בקורונה, אני לא מרגישה ניצחון, אני מרגישה שזה בדיוק הייעוד שלי. המסר שאנחנו צריכים להעביר זה שהיהודים כמעט באמת נכחדו מהעולם הזה. מדינת ישראל זה באמת המדינה שלנו. כל אחד חושב שזה לא יכול להיות כזה דבר, אבל מי יודע? מי יודע? אם אני רוצה לחיות, אני חייבת להיות רופאה. חותמת גליה רהב רק עובר. ואני מקדישה את זה להורים שלי, לאחים שלא הכרתי אף פעם, ולכל המשפחה שלי שחיה היום גם. ומקדישה את זה גם לעולם הרפואה. ומקדישה את זה למדינת ישראל וליהודים בכל העולם ובתפוצות.
אני הייתי ילדה שחייתי בתוך מוות. אני ראיתי מוות מסביבי, כל איפה שרק הסתכלתי. ויכולתי לראות דברים שילד בן שש לא צריך לראות. הגעתי לשם, הסתכלתי מסביבי, כלבים נופחים עם, נאצים, עם רובים. שם היו נאצים שהעיפו ילדים לגובה ועם הכתות, עם הרובים שלהם, ניפצו להם את הראשים. תינוקים לקחו בכוח את הילדים מהאימהות, ניפצו להם את הראש. פתאום שומעים בגרמנית צווילינגראוס, צווילינגראוס, צווילינגראוס. זאת אומרת, תאומים החוצה. וכשהנאצי הזה עבר עם הכלב הגדול הזה, אז היא אמרה, הנה התאומות שלי, והוא לקח אותנו מולי כזה. עמדו שם כמה קצינים וססים, והיה אחד שהיה בולט שהיו לו כפפות לבנות, זה היה מנגלי. לקח אותנו ישר לקצין הזה עם הכפפות הלבנות, הוא אומר, הנה, הבאתי לך משהו מיוחד למנגלי. הוא לקח אותנו עם אמא, סגר אותנו בכלוב מעץ, קראו לזה בלוק קרנטינה של מנגלי. מנגלי סגר 200 ילדים בצריף מעץ. דרך אגב, הצריף הזה היה מיועד ל-28 סוסים, והוא הכיל 200 אנשים. דבר ראשון שאני ראיתי כשנכנסתי למעבדה הזאת, שנדהמתי לראות את זה, קיר, היה קיר, כמו על איזה לוח, היה שם כל הצבעים, כל הצבעים האפשריים של עיניים, ככה הסתכלו על העיניים האלה. הסתכלו והסתכלו והסתכלו, עד שכבר לא יכולתי לשאת את המבט של העיניים האלה, והם פשוט היכו בי, ונחתתי על הרצפה בעילפון. שכבתי על המשטח האבן הזה, וטפטפו לי חומר לעיניים. הוא רצה לשנות את הצבע העיניים שלנו, של החום, לכחול. עכשיו, אני לא ידעתי את זה אז, אבל עכשיו אני יודעת, כבר לפני 10 שנים אני יודעת את זה, שהוא לקח פה ושם, באושוויץ, אנשים ילדו תינוקות. ילדו. ואז מה הוא עשה? ובדרך כלל לתינוקות יש עיניים כחולות. ילד שנולד, בדרך כלל, לוקח, הוציא את החומר, את הנוזל של העיניים של התינוק, וטפטף לי לתוך העיניים, כדי שהצבע שלי ישתנה מחום לכחול. צעדתי במצעד החיים עם ראש מורם, וניצחתי את מנגלה, וניצחתי את היטלר, וניצחתי את כל הנאצים שבעולם. אני פה, חיה וקיימת וגאה, ואני נמצאת על גג העולם. מצד החיים מחבר בין השאול לנצח, בין 6 מיליון הנספים בשואת העם היהודי ל-73 שנות קיומה של מדינת היהודים. הוא גם מחבר בין מי ששמעו על השואה ממקור ראשון, מאימא או אבא, מסבא או סבתא, למי שלא הספיקו. נוסיף לצעוד במצד החיים כל שנה מדי שנה, כדי שאיש לא יוכל לשכוח את השפל הארור אליו הגיעה האנושות. Thank you.
פרופסור עופר מרין, מנכ"ל בית החולים שערי צדק, השתתף במסעד החיים לזכר האחיות והרופאים שהצילו חיים בשואה כנגד כל הסיכויים. יהי זכרם ברוך. אני דוקטור רוברט מיכל פינאלי, יליד 1941. רצו שאני אהיה קתולי, בגלל זה עד 53 לא הכרתי את המשפחה שלי שמגיל 3. חינכו אותי בתור קתולי ואני הייתי די אדוק. הלכתי לכנסייה, השתתפתי בטקסים שלהם וחשבתי שלא קיים משהו אחר, לא הכרתי מה זה יהדות. אבי למד רפואה בווינה, קיבל תעודה של הסמכתה בתור רופא, כתוב באדום. מכיוון שהוא יהודי, אסור לו לעסוק ברפואה בתחומי השלטון הנאצי, גומרים זה כולל אוסטריה וכל האזור, וכתוב. אבא שלי עבד כרופא לא חוקי באזור צרפת, בזמן שהוא הלך לבקר איזה רופא, כנראה הלשינו עליו, תפסו אותו ברחוב הגסטאפו, כמובן הוא לא יחלוש, ואחר כך תפסו את אמי, והוא נשלח לדרנסי במסע מספר 69, ומשם שניהם לא חזרו. החיבור שלי לרפואה ושואה זה בעצם אבי ז"ל. אני החלטתי מגיל 9 שאני אהיה רופא כמו אבא שלי. לצעוד כרופא במצעד החיים, זה נותן לי גאווה, כי מילאתי בעצם את מחשבתו של אבי. הוא ברח מאוסטריה על מנת שהוא ימשיך לעבוד במקצוע שהוא למד בתור רופא, ואני כן המשכתי את המסורת שלו. צועד היום בשם מגן דוד אדום לזכר צוותי הרפואה בשואה שהצילו חיים כנגד כל הסיכויים. אנחנו שעוסקים יום יום בהצלת חיים ובמיוחד בשנה קשה זו יודעים להעריך את גבורתם של הרופאים והאחיות בשואה. אושוויץ זה מחנה, אפשר להגיד מחנה מוות, מחנה עינויים, ומי שעבר את זה ושרד את זה הוא 1,100 גיבורים. אני הייתי בתוכם, העיקר נשארתי בחיים. הייתי בפחד נוראי שכל יום בא דוקטור מנגלה לחפש נערות צעירות. הייתי צריכה כל פעם להסתתר לפני הרופא הרוצח הזה. קוראים לי אלקה בורשטיין. אני הייתי בת 15 כשיצאנו לצעדת המוות. צעדת המוות
השם מודיע איך זה נגבר, מוות. כל מי שלא יכול היה ללכת, ירו בו. היינו בלי גרביים, בלי בגדים, כמעט ערומים, בשלג, בגשם, עד שאני לא יכולתי, התמוטטתי, ניסיתי, לחמתי מעצמי, וכמית הייתי הראשונה שלא יחשוב שאני לא יכולה ללכת. אני חושבת, חודש הלכנו. הייתי במחנה פליטים, בבוקר קמתי, מצאתי את עצמי מתחת למיטה, בוכה, כיבי ראש, בשולחן יושבת אחות, והיא באה אליי והיא אומרת לי, מיינקינד, ילדתי, למה את בוכה? אמרתי לה, למה שאירו אותי פה? היא אומרת, אל תדאגי, אני אסדר אותך. היא הייתה אחות ראשית, לא רק של הפליטים, של בית החולים גם. בבוקר, תהיי מוכנה, אני אקח אותך להורים שלי, לעיירה. נסענו עם הטרמווי, והכרתי את ההורים, מבוגרים, ואני נשארת שם. חלום, בית, מיטה לבנה. הייתי שם עד שהמלחמה נגמרה, ואני נורא פחדתי מהסוף, מה יהיה הסוף. הילדגרד הייתה כמו אמא שלי, מאוד אהבה אותי. היא לא הייתה כל כך מרוצה ממני, שהיא אמרה שהיא לקחה לילדה שהיא תשמח אותה, ואני כל הזמן עצובה, ואני לא מדברת. ראיתי את האופנועים הראשונים, אז שמעתי בקומנדטורה הרוסית, יש יהודי בטיפול, ואמרתי, אני הולכת אליו. סיפרתי בקיצור, אני פה אצל משפחה גרמנית, לא יודעים שאני יהודיה, מה עליי לעשות? לכי הביתה ותציגי חזק, את יהודיה, אנחנו נעזור לה. פרצתי בבכי, אתם לא יכולים לתאר. אני הייתי ילדה בת שנתיים, שהרבה אני לא זוכרת, אבל ישנם זיכרונות שלעולם לא נגמרים, ותמיד נשאר זיכרון בתוך הראש. לא, אני חיה את זה יום-יום. שואה... קשה לי להסביר את זה. שואה זה הרס, זה רצח, זה גיהנום, זה פרידה.
שאתה לאורך לכל החיים, שלא תדע אם תראה עוד את היקירים שלך. אני נשארתי אצל הגויים, ואימא עם התינוק על הידיים, כעבור כמה ימים אמרה, הניה, אני גם מוכרחה ללכת, לא מחזיקים אותי יותר, אני צריכה ללכת למקום אחר. זה היה הפעם הראשונה שראיתי את אימי. היא אמרה, אם את רוצה, בואי איתי. אם את רוצה, תשארי כאן, החלטה בידייך. אז אמרתי, אימא, פה יש לי פת לחם לאכול. אני נשארת כאן. וזו הייתה הפרידה האחרונה שלי מאימא. אני חיה את השואה יום-יום. אני כל בוקר קמה. כל בוקר אני בוכה. זה לא יוצא מהראש. ואני לא אגיד לך שניצחנו אותם. אנחנו חיים, אנחנו ממשיכים בחיים, אבל לסלוח, זה בלתי אפשרי לסלוח לאנשים שלא היו אנושיים בכלל. אני גאה שיש לי את הארץ שלי, שאני חופשייה, והילדים שלי כאן חופשיים גם כן, חס וחלילה, דבר כזה לא יקרה לעולם. לעולם. כשיעלמו בני דורי מן העולם, לא יישאר איש שיוכל להעיד ולספר את אשר אירע. אתם, הצעירים, כשליחים שלי, תוכלו תמיד לומר, אנחנו ישבנו מול ניצול שדיבר אמת. השואה איננה שקר. ישראל היא המקום היחידי שבו אני יכולה לחיות, ללכת בראש מורם ולא להרכין אותו. רות אליעז, ניצולת מחנה ההשמדה אושוויץ, נפטרה באוקטובר 2008. לא כולי עמות דוקטור מיליקובסקי. לך הרופא היהודי כמה מילים צנועות של הכרה. מה אגיד לך, רעי היקר וחבר לסבל? גורלך היה כגורל הכלל. עבדות, רעב, גירושים. כל אלה דמויות של המוות בגטו שלנו ניטלו גם מעל לראשך. ואתה, בעבודתך, נתת תשובה יחידה למרצחים, וכל דברי התשובה. לא כולי עמות, נון אומניס מוריאר. שלום לכולם. Each year, approximately 10,000 students and adults from around the world, both Jews and non-Jews, gather in Poland to participate in the International March of the Living. On Holocaust Remembrance Day, Yom HaShoah, they march en masse, shoulder to shoulder, along the 3.2-kilometer path from Auschwitz to Birkenau death camps. Since its inception in 1988, close to 300,000 participants from around the globe have taken part in this meaningful journey. The International March of the Living is dedicated to passing the torch of memory from one generation to the next. This year, once again, due to the global coronavirus pandemic, we are unable to carry on the tradition of marching together, arm in arm, physically in Poland. Yet our commitment to preserving the memory of all those lost remains strong. We continue to march virtually. The 2021 International March of the Living is dedicated to the global medical community. We are proud to salute the commitment, valor, and dedication of the medical personnel who, against all odds,
endeavored to save lives in the ghettos, shtetls, and camps. Each year, the March of the Living concludes with a formal ceremony on the grounds of the crematoria in Birkenau. Although we are not in Poland at this time, we continue to keep this tradition alive through this virtual format. Together, we are joined by millions of viewers from all four corners of the globe who, with the strength of our collective memory, continue our commitment to battling anti-Semitism, racism, intolerance, and hatred in all its forms. Now we would like to pause to remember the courageous march of the living survivors who passed away this year. Olam chesed yibane. La da da, la da, la da da da. Olam chesed yibane. La da da, la da, la da da da. Olam chesed yibane. La da da, la da, la da da da. Olam chesed yibane. La da da, la da, la da da da. I will build this world from love. La da da, la da, da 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 da. You will build this world from love. La da da, la da. Rabbi Israel Meir Lau, himself a Holocaust survivor, has accompanied every single March of the Living since its inception in 1988. Liberated at the age of 8, Rabbi Lau lost most of his family during the Shoah and went on to become the chief rabbi of Israel and Tel Aviv. Each year, he delivers a powerful and moving address to the audience in Birkenau. He stimulates each of us with his eloquent and timely words of reflection, inspiration, and hope. Rabbi Lau has been our mentor for over 3 decades and serves as a guiding spiritual light for the March of the Living. I am honored to now call upon Rabbi Lau. I take a part in the March of the Living since the very first March of 1988. I must tell you that I was asked that time by the Israeli radio, what do you want to achieve by this march? Said, first of all, to emphasize the eternity, the immortality, the continuity of the Jewish people. Because from here, all the youngsters go to Israel. And I said to them, the Israelis will be after the march more Jewish. And all the Jews will be after the march more Israelis. Because from Auschwitz to go to Independence Day in Israel, Yom HaAtzmaut, and a day to remember the victims of Tzva Hagana Israel, of the Israeli army. This is the continuity and this is the contact between here and there. This year, because of the COVID-19, is even more important to be here and to emphasize the very fact that by all means and in spite of all the circumstances, we are an eternal and immortal nation. We are here
and we will be here forever. We have to say that we own this home. This is the Jewish home for over 3,000 years. We own it, and we can go here without questions like why. Why? We don't have to suffer anymore. We have to be at least equal to other nations, maybe even stronger, full of faith in our future, in our immortality. That's why it's so important, the March of the Living in the place who was the Valley of Death. Albert Boula was born and raised in Saloniki, Greece, where his parents were among the 2,000 of 50,000 Jews in Saloniki to survive the Holocaust. As chairman and chief executive officer of Pfizer, he has spearheaded the company development of its pioneering vaccine against COVID-19. We are honored to receive a message from Mr. Boula. Hello, everyone. I am Albert Boula. As the son of Holocaust survivors, I'm honored and humbled to participate in this year's March of the Living, Yom HaShoah observance. And as someone who leads a company whose purpose is breakthroughs that change patients' lives, I'm thrilled that this year's event is dedicated to the heroes who provided medical care in the ghettos and camps during World War II, as well as those who provide medical care around the world today. I was born and raised in Thessaloniki, Greece. Before Hitler began his march through Europe, there was a thriving Sephardic Jewish community in Thessaloniki. So much so that it was known as La Madre de Israel, or the Mother of Israel. Within a week of the occupation, however, the Germans had arrested the Jewish leadership, evicted hundreds of Jewish families, and confiscated their apartments. And it took less than 3 years to accomplish their goal of exterminating the community. When the Germans invaded Greece, there were approximately 50,000 Jews living in the city. By the end of the war, only 2,000 had survived. Lucky for me, both of my parents, Moise and Sarah Burla, were among the 2,000. My father was successful in surviving by hiding his identity. My then teenage mother was arrested by Nazis, abused in jail, and lined up against a wall in front of a firing squad. She was removed from the line of death at the last moment, thanks to hefty bribes that a Christian relative paid to Max Merton, a Nazi war criminal. Many Holocaust survivors never spoke to their children of the horrors they endured because it was too painful. But my parents talked about it a great deal. They did this because they wanted us to remember all the lives that were lost, to remember what can happen when the virus of evil is allowed to spread unchecked. But most important, to remember the value of a human life. You see, when my parents spoke of the Holocaust, they never spoke of anger or revenge. They didn't teach us to hate those who did this to our family and friends. Instead, they spoke of how lucky they were to be alive and how we all needed to build on that feeling, celebrate life, and move forward. Hatred would only stand in the way. My parents' story has had a great impact on my life and my view of the world. But I hadn't really spoken about it publicly until recently. And I'm so glad that I did. Because if sharing their story inspires just one more person,
to join us in proclaiming that never means never, when we stand up against antisemitism and all forms of racism, then it will help make our world a better place. Torches will now be lit in memory of the victims of the Holocaust and in honor of those who resisted Nazi tyranny during these dark times. The Jewish people are a people who remember. Commemoration is a fundamental cornerstone of our heritage. It is what directs and compels us to stand at Auschwitz, to remember and remind. We are committed to memory. We remember now, and we will continue to remember for us and for the future generations. Those were the words of President Rivlin on International Holocaust Memorial Day last year in January 2020. President Rivlin is a true friend to the March of the Living, committed to preserving the memory of the Holocaust and perpetuating its legacy. I am honored to invite President Reuven Rivlin to present the first torch of remembrance. לפני 3 שנים כשהשתתפתי במצעד החיים יחד עם עוד עשרות אלפים צעירים ומבוגרים, יהודים ושאינם, שורדי שואה לצד חיילי צה"ל, הידדו בראשי מילותיו האלמותיות של פרופסור פרימו לוי. עשה שהמסע שלך לא יהיה חסר ערך, על מנת שמותינו לא יהיה חסר ערך. מצעד החיים מבחינתי מעולם לא יסתיים ולא יסתיים. על כולנו מוטלת החובה לפעול להנחלת זיכרון השואה לדורות הבאים. לא לשכוח, לא לתת להשכיח. הימים ימי מגפה, ונמנע מאיתנו לדרוך בגופנו על האדמה המקוללת, הרוויה בדמם של 6 מיליוני בני עמנו. עם זאת, נדרנו לעולם לא לשכוח, ולא להניח ולו לרגע אחד את שליחותנו זו. הטכנולוגיה מאפשרת לנו, לכל אחת ואחד מאיתנו, להשתתף במצעד החיים גם בלי לצאת מהבית, ולתרום את תרומתנו להנצחת השואה וקורבנותיה. עלינו לרתום את כל הכלים שברשותנו, להילחם בגזענות, באנטישמיות, בניסיון ההשכחה וההכחשה. אנחנו חייבים להמשיך ולצעוד. עד שישוב דגלנו להתנופף בין גדרות התיל וצעדיהם של עשרות אלפי צעירים יהודים ישובו לשבילים המקוללים, אנחנו מצווים להשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותנו ובמיוחד במרחב הדיגיטלי כדי להביא את מצעד החיים לכל בית בעולם. נמשיך לצעוד. נמשיך לזכור. Never means never. יצחק הרצוג's father, the late president of Israel, Haim Herzog, fought as a Jewish officer of the British Army during the Second World War and was among the troops who liberated Bergen-Belsen. Yitzhak's grandfather, Rabbi Yitzhak Halevi Herzog of blessed memory, met with U.S. President Franklin D. Roosevelt in 1941 in an attempt to mobilize the United States to stop the murder of the Jews. Following the war, Rabbi Herzog embarked on a quest to save Jewish children throughout Europe, returning hundreds who were hidden in monasteries during the war, bringing them back to the Jewish nation. The Jewish Agency, led today by Yitzhak Herzog, works to commemorate the Holocaust and battles anti-Semitism worldwide. I am pleased to invite Yitzhak Herzog, chair of the Jewish Agency. אושוויץ-בירקנאו, כמו אז גם היום.
מי שנכנס אז בשערי המקום הנורא הזה, נכנס בשער הגיהנום רק משום יהדותו. ומי שנכנס בשערי המקום היום, נכנס דווקא משום יהדותו. בראש מורכן, אך בקומה זקופה, בכאב שאיננו מרפא, עם צלקות שלא נרפאות וזיכרונות שכבר דהו. בשותפות גורל שמתעלה מעל כל מחלוקת שבינינו, בעוז רוח ובגאוות התקומה. מצעד החיים מחבר בין השאול לנצח, בין 6 מיליון הנספים בשואת העם היהודי ל-73 שנות קיומה של מדינת היהודים. הוא גם מחבר בין מי ששמעו על השואה ממקור ראשון, מאימא, אבא, סבתא או סבא, לבין מי שלא הספיק. הדור של שורדי השואה הולך ונעלם, והדור הצעיר ברחבי העולם, שגדל כשהוא איננו מכיר ממגע ראשון את סיפור שואת העם היהודי, וכוח הטרף הנורא של הגזענות והאנטישמיות. זוהי גם מורשתנו. זהו מאבק בו נאלץ לקחת חלק כל הדורות, מלחמה משפחתית שעוברת מדור לדור עד דור אחרון. נוסיף לצעוד במצעד החיים כל שנה, תמיד, כדי שאיש לא יוכל לשכוח את השפל הארור אליו הגיעה האנושות. נמשיך להילחם באנטישמיות ובגזענות בכל מקום בו הן ירימו את ראשן. נמשיך לזקוף את גבינו, לשאת את לפיד הזיכרון, לחצוב את עתידנו, העם היהודי, במדינת היהודים ובתבוצות תבל כולן. I am pleased to invite Yitzhak Herzog to present a torch of remembrance together with Dr. Caroline Ohayon and Dr. Dasa Masarsha, who made Aliyah as part of the Jewish Agency's program for immigrant doctors. הלפיד הבוער עכשיו בבירקנאו דולק לזכרם של כל מי שנכנס בשערי הגיהנום, בכל מחנות הריכוז והשמדה רק משום היותו יהודי. לזכרם של 6 מיליון הנספים. הלפיד הבוער לעולם לא ייחבא. במיטה אחת שכבו 2-3 חולים. אחד קדח וצעק ובעט בזולתו. השני שכב בקומפליקציה של מת והביט בעיני שיגיון סביבו לבהלת שכנו. השלישי שכב למרגלותיהם של שני חולים כאלה ופחד להתנועע ולקדוח. רצה להתכסות, גילוהו. רצה להתגלות, כיסוהו. 3 חולים במגפה נוראה. קודחים, צועקים, מזדעזעים, רועדים, שוכבים יחד במיטה אחת, מכוסים מצה אחד. גם המקומות השלישיים בכל המיטות היו כבר דפוסים. Elka Bornstein arrived in Auschwitz-Birkenau alone and on her own as a young girl, and yet somehow managed to survive time and time again, even miraculously, from the vicious hands of Josef Mengele. Weak and wounded, after completing a death march, she was finally rescued by a German nurse who was unaware of her true identity. I am honored to invite Elka Bornstein to present a torch of remembrance. הלפית הבוער עכשיו בבירקנאו דולק לזכרם של בני משפחתי, לזכר בני משפחות פרל, משפחת בורשטיין ולוינסון, ולזכרם של 6 מיליוני היהודים שנרצחו בשואה, לזכרם של הרופאים, האחיות שהצילו חיים בשואה, וביניהם אחות גרמניה, שצילה את חיי. יהי זכרם ברוך. הלפית הבוער לעולם לא יחבא. The poem Eli Eli was written in 1942 by the heroic Hungarian Jewish resistance fighter Hanna Senesh. Written as she gazed out over Israel's coast, it has become a famous and timeless reminder of all that is good in life.
I'd like to invite Galia Tari to perform this powerful song. Heidemann serves as a president of the International March of the Living and has dedicated her life to the preservation of Holocaust memory and Israel engagement. She is a former presidential appointee to the United States Holocaust Memorial Council, and together with her husband Richard, serves as founder and co-chair of the Israel Forever Foundation. The International March of the Living is honored to work under Phyllis' tireless leadership and unwavering guidance and dedication. I am pleased to invite Phyllis and Richard Heidemann to light a torch of remembrance. The torch now alight in Birkenau burns in memory of the 6 million men, women, and children viciously murdered during the Shoah, simply because they were Jewish. The International March of the Living is the torchbearer of memory, dedicated to honor and preserve their legacy as we embrace the past to ensure the future. The torch continues to burn and will never be extinguished. Dr. Miriam Edelson is a physician, humanitarian, and philanthropist. Raised by parents who fled from Poland to Haifa, Dr. Edelson is renowned for her devotion to and success in the treatment of substance abuse and addiction. A staunch and renowned supporter of the State of Israel, Israel advocacy, and Holocaust education, Dr. Edelson has undoubtedly left a mark on the Jewish world. I am honored to invite Dr. Miriam Edelson to present a torch of remembrance. I, Miriam Edelson, light this torch on behalf of myself and my beloved late husband, Sheldon. I light this torch in memory of our 6 million martyrs, among them my grandparents, aunts, and uncles. I never knew those dear lost souls from the Farbstein family of Vishkov
and the Zamenson family of Ostrelenka. But the stories about them, their images, the thoughts of what might have become of them have been and will be with me forever. I miss and mourn them as I would long, lifelong relatives. I feel agony and fury at the cruel fate. And each day I promise their spirits that the horrors of the Holocaust will never befall any of us again. I also light this torch in honor of my late parents, Menucha and Simcha. As teenagers, they had the foresight and courage to leave Poland before the Holocaust. They had the vision and drive to help the state of Israel be reborn, even as its enemies swore to destroy it. And they never gave up hope of rebuilding our family and our nation from the ashes of the Shoah. We Jews are an ancient people. By rights, we should now number in the hundreds of millions, but we do not. And ceremonies like this remind us why. Le'olam lo od, never again. May in the hand that lights the torch of commemoration also be ready to rise in our self-defense everywhere and always. The torch continues to burn and will never be extinguished. Howard Goldstein has served as chairman of the Board of Development Corporation for Israel-Israel Bonds since May 8, 2018. In Howard's own words, his life forever changed following participation on a new leadership delegation to Israel. Howard's enthusiasm is infectious, an expression of his love for Israel and desire to engage as many individuals as possible in helping the Jewish state realize its vast potential through Israel bond support. Syrian-born Eli Horn migrated to Brazil in 1955 and became one of the largest real estate forces there. However, his true passion is his philanthropy, mainly in ensuring and strengthening the Jewish identity and belonging of hundreds of thousands of Jewish youth from around the globe. His generosity is almost unparalleled. His wife, Susie, lost many of her family in the Holocaust, and for Eli, collective memory, education, Jewish identity, and belonging is crucial to ensure the long term of the Jewish people. Eli recorded his message while in isolation in his home in Brazil. I am pleased to invite Howard Goldstein and Eli Horn to present a torch of remembrance. The torch now alight in Birkenau burns in memory for all those who perished and have no one to mourn for them, but their memory never, ever will be forgotten. People for generations to come always put a question mark at the end of the sentence as to why. But God will always put the period. The torch continues to burn and will never be extinguished. The torch now alight in Birkenau burns the memory of the almost all the members of the Feuerstein family. Shmuel, Zindel, Hendel, Abale, Lebele, and Cyril, Zichron Livracha, that were all murdered in the chamber of gas. We are one people, one nation, Am Yisrael Chai. The torch continues to burn while it will never be extinguished, like the Jewish nation. Dr. Fauci serves as a director of the United States National Institute of Allergy and Infectious Diseases, as well as chief medical advisor to United States President Joe Biden. His lifelong medical history of leading the battle against infectious diseases is legendary. I am honored to invite Dr. Anthony Fauci. It is with sincere humility that I accept this great honor you bestow on me, not only for myself, but on behalf of the countless practitioners of medicine and the healing arts
whom I have been privileged to walk beside throughout my professional life. During this past year, we have witnessed unspeakable suffering caused by a terrible pandemic. However, we have also seen thousands of men and women of great moral courage caring for the sick and the dying with compassion and love, risking their own health and sometimes even dying as a result of their unselfish work, other times suffering from unbearable stress, from feelings of powerlessness, from hopelessness. We recognize them as heroes, and we all remain in gratitude for their sacrifices. At this time of Holocaust remembrance, we also remember those millions taken by unspeakable evil, whose voices nonetheless speak to us across time. It is important we never forget, not just because evil has not been vanquished, but because virtue and goodness must always remain strong in us. Many centuries ago, the great rabbi, physician, and philosopher Maimonides understood this and taught it to others. Medical practitioners around the world have long been inspired by what we call Maimonides' daily prayer of a physician. This prayer, written by a German scholar more than 200 years ago, expresses the timeless teachings of Maimonides and asks of us, just as Maimonides taught, that we remain humble, that we live our lives and practice our art to serve others, that we respect the dignity and worth of all human beings, and that we serve not only individual patients, but all of mankind. Maimonides reminded us that goodness and evil coexist, but that we are free to choose one over the other. I believe that the healing arts lie on the path of goodness, the same path all of you have chosen in remembering and listening to the voices of those who perished in the Holocaust. May all of your voices be heard today and in the uncertain but always hopeful future. In an era where the ability of Holocaust survivors to physically recall and retell their testimonies continues to dwindle, Holocaust education has had to find new roads to transmit their stories. Together with the USC Shoah Foundation, March of the Living is proudly embarking on the creation of new technologies to preserve stories of the Shoah long into the future. By doing so, we will achieve our goal of keeping memory and history alive. Ed, when was the first time you visited this place? I would say probably 35, 40 years. On May 14, 1944, they brought here from Plaszów my mother and my wife's younger brother. And they were murdered here at that time. And from then on, I used to come down here, usually with the rabbis or somebody who know how to make prayers, because I consider the whole area as a cemetery. Because every place you find some ashes or bones from those murdered people. I'm walking now on this death step of Mauthausen, 186 steps. And the quarry, many people die on those steps. And I am now sitting here and resting. I'm resting on those steps
that people could not rest. If they tried to sit down, there would be murder on those steps. So I'm sitting here in memory of those people who were murdered on those steps. They could not sit down. So I'm here resting in their memories. Frank Lowy was barely a teenager during the Holocaust, but thanks to his resourcefulness, young Frank was instrumental in saving most of his family, including his mother and siblings, from certain death. It was only a few months after his bar mitzvah that his father, Hugo Lowy, disappeared, along with any details of what had happened to him. It was to be some 50 years later that it became known that Frank's father was caught by the Nazis, sent to Auschwitz in 1944, and beaten to death on the train platform in Birkenau after he refused to surrender his tallit and tefillin. As Frank said at the 2013 March of the Living ceremony, the Nazis could break his father's body, but not his soul, and he died protecting the sanctity of his tallit and tefillin. Frank immigrated to Israel, joined the Palmach, and fought in the Gulani Brigade unit during Israel's War of Independence. He then moved to Australia for the majority of his professional life and ultimately made Aliyah in 2019. Frank Lowy will recite the Kaddish by the train wagon at Birkenau, which he dedicated to the memory of the Hungarian Jews that perished in the Holocaust. Inside the wagon are Frank's own tallit and tefillin. יתקדל ויתקדש שם הרבה. ויולמד יברך רוסי וימליך מלכוסי וחי יכון ויום יכון ובחי את הכל בעץ ישראל בעגלה ובזמן קרב ואימרי אומן. יש מהרבה מאורך לעולם אל עול מעולמיו. יסברך וישתבח בספר וישרומם ויתנסה ויסהדר ויסהלול שמי דקיצ'ו בריחו. לאלה מן כל ברכתה ושנתה, תוש בחתה ונחמתה, דאמירום בעלמה ואימרי עומד. יהיה שלובו רבו מן שומעיו, וחיים עולנו ועל כל ישראל ואימרו עומד. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו אמן. We invite IDF Chief Cantor Shai Abramson to chant the El Malei Rachamim prayer. El Malei Rachamim, El Malei Rachamim, Shofene Bamedomim, Bamedomim, Dayan Alemano. כנפי השכינה השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר Meir
ומה זה הבין. לנשמות. לנשמות. ששת המיליונים אחינו ואחיותינו. רבבות, רבבות, אלפי ישראל, אנשים, נשים, וטף, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, בידי הגרמנים, הנאצים ויוזריהם, ושהלכו לעולמם על קידוש השם. על קידוש השם. מתפללים לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יסיר Sainter kenafal leolamim veyitzo vitzorah ha'im et mishemotet megane This year, we are physically prevented from marching at the scene of humanity's darkest hour, but our spirit remains stronger than ever. We are determined to preserve the memory of the victims and to promote tolerance and respect throughout the world. Whether we are near or far from the soil which witnessed history's greatest crime, we pledge that never means never.